היי! אנחנו עושים עוד ריאקשן. אנחנו הולכים להגיב היום לסרטון, לשיר של אלבניה לאירוויזיון. נכון. קוראים לה... באתי מוכן, נכון. נכון. קוראים לה יונידה מליצ'י. אוקיי. והיא כוכבת ריאליטי ומנחה וזמרת. אבל היא התמודדה בדה וויס, והנחתה את רק רוצים לרקוד. רוקדים כוכבים? רוקדים כוכבים. קראת את התחקיר. מתי פעם האחרונה שאלבניה זכתה? נבר. הם לא זכו אף פעם? הם לא זכו מעולם. תשנו משהו. משהו לא עובד. אולי הפעם. אלבניה. Let's go. בואו נראה. השיר מדבר על העניין של ההגירה מאלבניה החוצה. אוקיי, של מהגרים שבו... שהיא קוראת למהגרים לחזור. אלני של קפריסין של שנה שעברה, היא באה ממשפחה שהגרה מאלבניה. תראה, זה תזמורת חיה. אחי. הם מצבים סטנדרטים גבוהים מאוד, אני לא בטוח שתהיה להם במה כזאת בתל אביב. וואו. ממש, הסטנדרט ממש גבוה. אהבתי את זה. האתני הזה יפה. גם תראה איך היא נפשה ב... אני גם אוהב את המינימליזציה של ההופעה שלה. שהיא לא זזה, היא סטנדר, כן. אומרים שיונידה רוצה לשיר באלבנית. ומעניין כאילו אם זה יפוס. אוהב את זה שיש להם שפות זרות. יש מין הערכה כזאת, אני חושבת גם בצוות השיפוט של שירים בשפות זרות. מדינות ששורות בשפות המשפטים. כן, גם ישראל ניצחה בשירים שהיו בה לפחות מעט טקסטים בעברית. בסטייל של המדהים. סטייל מגניב. אומרים שהיא כאילו אייקון אופנה מטורף באלבניה. היא אייקון אופנה? סבבה. כי תראה איך היא לבושה וה... כן, לא מושל מים. אני שמעתי אנשים מדברים על השיר הזה, וכאילו קטלו אותו רצח. אני לא שותפה לכם, חברים. אני חושבת שזה אחלה שיר. אני בגדול לא מבין איך השיר בנוי, איפה הפזמון. כן, המבנה שלו קצת חמד. ומה זה הארט המוזר והמוגזם הזה. כאילו, הבנו, יש לכם במה, אתם רוצים לשים רכבת שחולפת מאחורה. רמזורים. כל השיר רמזורים. אדום. כן, עכשיו הדרמה הזאת לא מובנת. את לא, את צריכה להגיד למאגרים, תחזרו הביתה ושיהיה להם סבבה וכיף בלב, לא משעמם. זאת אומרת, המסר שהיא מעבירה לא מתאים בכלל להופעה. פזמון! דבר שלא היה כלום לפני הפזמון, אבל גם הפזמון הזה הוא לא מדהים. הוא לא מדהים כמו ההתחלה. כשדיברנו על צריך התחלה חזקה לשיר, יש את זה פה, אבל אין פה את השיר. אני אוהב דווקא שירים שמתחילים חלש ונפתחים. אבל זה מתחיל חזק ולא נפתח. יש לה את הנוכחות בפרצופים. קלישאתיות, כן. קוראים לזה קלישאה. תיאטרליות. זה לא יהיה בגמר. אם ההופעה שלו תישאר ככה גם באירוויזיון, זה כנראה לא יהיה בגמר. זה ישעמם את הצופים. כן. מה זה? למה זה נגמר לי פתאום? חבר'ה, אולי תסיימו את השיר אחרת. ואני חושב שהמסר לא הועבר, אני בתור אלבני שיגר, לא חוזר לשם. בואו נחלק לגולגולים. שלושה בלחץ. כן? כן, אבל שלושה. אוקיי. שלושה גולגולים. יוני, זהו, שלושה גולגולים. זהו, אז מהגרים, תחזרו כבר לאלבניה, אנחנו רוצים שירים טובים סוף סוף. תודה לכם. תודה, יונידה. נראה אותך במאי, בתל אביב. תצטרפו לנו פעם הבאה. נכון.